שוב שלום לכולם, אז היום אנחנו נבדוק באמצעות הכלי Keyword Tool מהם מוצרי האלקטרוניקה והחשמל הנמכרים ביותר בישראל. אז האתר הנפוץ ביותר בישראל להשוואות מחירים ולחיפושים של מכשירי חשמל ואלקטרוניקה הוא זאפ. אז כמובן שאין לנו גישה למידע הפנימי של זאפ, אבל כמו שאנחנו כבר יודעים, רוב האנשים בארץ ובעולם, לפני שהם ניגשים לאיזשהו אתר, הם מגיעים אליו דרך גוגל. מה שאנשים פשוט יעשו, הם ילכו לגוגל ויקישו זאפ, מקרר, או מקררים. ומפה הם יגיעו לדף הנכון בזאפ ויתחילו את המחקר. ולנו ב-Keyword Tool יש גישה, כפי שאתם יודעים, לכל החיפושים שנעשים בגוגל, לא רק מה ביטוי החיפוש שאנשים מקישים בגוגל, אלא גם כמה פעמים הם עושים את זה בחודש. אז בואו ניכנס לכלי ונתחיל לעבוד. אז בצד ימין יש לנו את לוח העבודה של Keyword Tool, בצד שמאל יש לנו דף אקסל, כדי שנוכל לרשום בו כל מיני תוצאות. בואו נתחיל, נקיש את המילה זאפ, ו-Keyword Tool יביא לנו את כל מילות החיפוש שאנשים חיפשו בגוגל שמכילות את המילה זאפ בפנים. בואו נתחיל. אז קיבלנו כ-2930 בדיוק תוצאות מילות חיפוש שמכילות את המילה זאפ בפנים. עכשיו בואו נמצא קבוצות מוצרים שהכי מחפשים אותם ונראה כמה מחפשים אותם. אז בואו נתחיל כרגיל לרוץ על הרשימה הזאת. המוצר הראשון שהגענו אליו זה אייפון, אז בואו נסנן טלפונים. יש לנו אייפון, גלקסי, סמסונג זה חברה שמייצרת המון סוגי מוצרים, אז לא נספור אותה פה ביחד עם הטלפונים. אייפון כמובן, שיומי הרוב זה טלפונים בוודאות. בדף השני יש לנו עוד חיפושים שהם טלפונים. דף השלישי, גלקסי, ואני חושב שזהו. אז בואו נעשה סינון לפי כל המילים האלה. סך הכל טלפונים 37,320. 37,320 טלפונים סלולריים. אוקיי, בואו נעבור למוצר הבא ונעקה את הסינון. הלאה. מחשב זה המוצר. אז בואו נסנן את כל מה שקשור למחשב, שתכל'ס זה המילה המחשב ואולי מחשבים. בואו נראה. המילה נייד יכולה להיות טלפון נייד, אז אני לא אכניס אותו פה כרגע. גיימינג זה מחשבים מן הסתם. מחשבים. לא, בואו נכנס. סך הכל 17,590. אז בואו נקרא לזה מחשבים. 17,590. ננקה ונעבור למוצר הבא. מקרר. אז מקרר יכול להיות או מקרר או מקררים. אז אני פשוט ארשום פה מקררים. נעשה סינון. אנחנו רואים שמקררים או מקרר 12,130. 12,130 מקרר. מקררים. ננקה. נייד, אמרנו זה יכול להיות טלפון, זה יכול להיות מחשב, אז לא ניכנס לזה. כביסה, מכונת כביסה, אני חושב שמכונת כביסה זה ביטוי די ייחודי. אז 7,960 זה מכונת כביסה. 7,960. חיפושים בזאפ בחודש. אוקיי. אז בכביסה, גלקסי זה הטלפונים, טלוויזיות. בואו נראה, אז נכניס טלוויזיה. סמסונג אמרנו יכול להיות טלוויזיה, יכול להיות הרבה דברים, אז לא נחשיב את זה. טלוויזיה כאן. בואו נראה אם יש לנו טלוויזיות אולי. אם לא, אז פשוט בואו נרשום פה טלוויזיות, אוקיי? טלוויזיות. 6,940, זה טלוויזיות.
6,940, טלוויזיות 6,940. בואו נראה מה הבא. אז היינו בטלוויזיה. שואבי אבק, דייסון, אנחנו יכולים, דייסון זה רק שואבי אבק, אז כמובן אפשר לרשום אותו, לסנן לפיו. בדף השני, שואב, מצוין. סך הכל 5,320 שואבי אבק. שואבי אבק. ואיך דייסון שולט בשוק, 5,320. הלאה, אז היינו בדייסון. נמשיך מייבש, הגיוני, מייבש כביסה. אז נסנן לפי מייבש 3,190. מייבש כביסה. יש לנו אחרי מייבש טאבלט. מי היה מצפה שזה יהיה במקום כזה? אני לא ציפיתי. טאבלט או טאבלטים. טאבלטים 3,050. טאבלט 3,050. יודעים מה עוד יכול להיות פה? טאבלט, לא רק טאבלט אלא גם אייפד ואייפד. נראה. כן, אז אפשר לומר שטאבלטים זה 4,350. שהוא תופס פה מקום אפילו לפני מייבשי הכביסה. אנחנו נעשה את המיון אחר כך. הלאה. אז AirPods זה אוזניות. אז נכניס את ה-AirPods ונראה מה אנחנו רואים פה. יש לנו פה גם אוזניות. לדעתי זה די סוגר את העניין הזה. 4,880. זה אוזניות. אוזניות. יפה. מיקרוגל. די מילה די יחידה על 2,550. וזה המוצר העשירי וגם הוא די בין האחרונים בדף הראשון. מיקרוגל 2,550. אז קיבלנו פה את 10 המוצרים הנפוצים ביותר בזאפ, המבוקשים ביותר בזאפ. בואו נעשה מיון. נעשה מיון לפי זה. והנה 10 המוצרים הנמכרים ביותר בזאפ בישראל. שימו לב שטלפונים סלולריים מוביל בערך פי 2, פי 1.5 ממחשבים. ורק אחר כך שאר המוצרים. אז זהו להיום ותודה רבה.